זאת הפגישה האחרונה שלנו, השיעור האחרון שלנו במבוא למחשבת ישראל. ואני רוצה להקדיש אותו גם לסיכום, ליצור תמונה, לחזור אחורה, לחשוב מה עשינו, וגם להעלות לקראת הסוף שאלות חדשות על, אם נרצה, המחשבה היהודית של העכשיו, של ההווה ושל העתיד. כשיצאנו לדרך בשיעור המבוא, ניסינו להגדיר את התחום, מהי מחשבת ישראל. ונקודת המוצא של הקורס הייתה, מחשבת ישראל היא בעצם, ומכאן גם החשיבות שלה, היא בעצם הניסיון של הוגים, של מסורות, לטפל באופן רפלקטיבי, באופן מושכל, מתבונן, במונחי ושאלות היסוד של המסורת שלהם. זה יכול להיות המסורת היהודית כמכלול של אמונות, יש בה מרכיבים של אמונות, זה אלוהים, התגלות. יש לה גם מרכיבים של פרקטיקה, מצוות, הלכה, מה המשמעות של הפרקסיס הזה, איזה פשר נותן. יש לו גם תמונה של ההיסטוריה. אנחנו לא מעט עסקנו בשאלות של תמונת ההיסטוריה, גלות, גאולה, התפיסה העצמית של הקולקטיב היהודי, פרטיקולריזם, אוניברסליות, מושג הבחירה שלו, הייעוד שהוא מייהד למקומו בהיסטוריה, זה הקשר שלישי. ולזה נלווית רגישויות לתפיסת האדם, שכל הגות גדולה מניחה. כך שאם אנחנו נשאל מהי מחשבת ישראל, מחשבת ישראל הוא העיסוק בשאלות הגדולות של המסורת הזאת, על הפנים המורכבות של המסורת, מאמונה לפרקטיקה, לתפיסת היסטוריה, לתפיסת אדם. ההנחה שלנו לאורך כל הדרך הייתה שמה שמניע את המחשבה היהודית, מה שמעורר רפלקסיה, אנחנו שואלים מה גורם לייצור של הגות, הם שני עניינים. העניין הראשון הוא שבר היסטורי. יש תרבות, מסורת, עולם שלם, ציוויליזציה, נעמדת בפני שבר היסטורי. הרבה פעמים זה גורם לתהליך של הערכה מחדש של עצמה. כן? כך למשל, כשעסקנו בספרות חז"ל, במעבר העצום בין דת המקרא ואחרי העולם של בית שני לספרות חז"ל, אין ספק שמרכיבים לא מבוטלים בספרות חז"ל הם תוצר של עולם היסטורי אחר, בלי מקדש, בלי האפוס המקראי של נוכחות האל בהיסטוריה, בתמונה היסטורית. והשינוי ההיסטורי הזה מחולל רגישויות דתיות חדשות, העלייה של התלמיד חכם, העלייה של תלמוד תורה כערך מרכזי, ההופעה של ההלכה כסוג של מיקרו-דת. זאת הייתה דוגמה של האופן שבו שינוי היסטורי דרמטי מעורר הרבה פעמים סוג של יצירתיות רפלקטיבית חדשה. אגב, אחד הדברים שמקנים חיות ועוצמה למסורת זה היכולת שלה להקל, להחיות את עצמה מחדש אל מול תנאים משתנים. הגורם השני שמאיץ או מעורר סוג כזה של רפלקסיה זה המפגש עם עולם תרבות, עם תמונות עולם אחרות שבתוכם הקולקטיב היהודי היה משוקע לדורותיו. לדוגמה, כשאנחנו טיפלנו במחשבה היהודית בימי הביניים, אין ספק שאחד הדברים שמאיצים אותה, שמפרים אותה, זה המפגש עם העולם, עם הפילוסופיה היוונית, בתיווך המוסלמי שלה, בתוך העולם של היהדות דוברת הערבית, שמייצר צמיחה אדירה של הגות, מסעדיה גאון והרמב"ם, יהודה הלוי ואחרים, שהם שואלים את עצמם איך אנחנו עומדים מול תמונת העולם האריסטוטלית, הנאופלטונית,
איך אנחנו מפרשים את עצמנו, איך אנחנו מפרשים את עצמנו אל העולם הזה, וחלק ממה שהמפגש הזה מעורר זה גם כמובן ויכוחים פנימיים מאוד עמוקים, כיצד להתמודד עם ההקשר הזה. דברים דומים היו בהקשר הזה בעולם של המקובלים, בצמיחה האדירה של הקבלה מהמאה ה-12 ואילך, ששם גם יש מפגש מסוג אחר, התמודדות מסוג אחרת עם אותו סט של שאלות, כולל גם עכשיו דיונים פנימיים אל מול האלטרנטיבות היהודיות שנוצרות באותה תקופה. כך ששני המרכיבים האלה של משבר היסטורי, של המפגש עם העולם האחר, הניסיון שלך לתרגם את עצמך במונחים של העולם הזה, שני המרכיבים האלה הם בעצם מחוללים של תמורות, של תנועה מאוד עמוקה בתוך המחשבה היהודית. אגב, כשדיברנו על העולם המודרני, אחד הדברים, עוצמת הגיוון והשינוי והיצירתיות של המחשבה היהודית בעולם המודרני, היא בין היתר בגלל העובדה שהמודרנה מציבה, אם נרצה, את שתי התופעות האלה כאחת. יש בה שינוי היסטורי עצום. דיברנו על תופעת החילון, על עליית המדינה הריכוזית, על עליית הלאומיות היהודית המודרנית, על עלייה של סוג של היסטוריציזם, כן, של ראייה היסטורית, שבה העבר אינו מקודש, אלא הוא איזשהו נתון ללימוד היסטורי, מדעי, מחקרי וכו'. כל התמורות האלה בהיסטוריה היהודית מחוללים איזה מין שבר טקטוני שמייצר יצירה יהודית מאוד ענפה. גם בתוך ההקשר המודרני מתלווה לכל השינויים ההיסטוריים הדרמטיים האלה, מתלווה גם מובן עלייה של פילוסופיות ותמונות עולם חדשות. דיברנו על המפגש של המחשבה היהודית עם קאנט, כדוגמה, כשטיפלנו בהרמן כהן, עם ההגות הבטר-קנטיאנית האקזיסטנציאליסטית של קירקגורד ואחרים, כשעסקנו ברוזנצוויג ובובר. כך שמה שמעניין בעידן המודרני זה העובדה שהוא מציב בו זמנית בפני המסורת, ההגות היהודית, שני אתגרים גדולים. ההנחה שלנו הייתה, לאורך כל הקורס, שבעצם אין פשר דוגמטי למחשבה היהודית. אני יכול להגיד, מחשבה יהודית חייבת למשל להניח אל אחד נשגב, היא חייבת להניח נאמנות להלכה, זה הגדרה של גבולות המחשבה היהודית. ההנחה שהנחתה את הקורס היא לא להתייחס למחשבה היהודית כאיזה נתון דוגמטי. אם ניקח רק למשל את מושג האל, הוא עובר טרנספורמציות כל כך מורכבות. הוא עצמו מושג שנתון לפרשנות הולכת ומתחדשת. כולל גם טענה, עמדות חילוניות שמייצרות מחשבה יהודית, עסקנו באחד העם, ברדיצ'בסקי ואחרים, שהם גם חלק מהמחשבה היהודית. כי בשבילנו השאלה מהי מחשבה יהודית, או מהם גבולות המחשבה היהודית, מוגדרות על ידי עניין אחד. וזה הניסיון של הוגים, לברר את שאלות היסוד של היהודיות שלהם כיהודים. והם פונים בשאלה הזאת למגוונים שונים של אפשרויות, כולל אגב גם, וזה מאוד חשוב, שמרכיב הנאמנות להלכה הוא עצמו משתנה בצורה מאוד עמוקה. גם השבתאות במובן הזה היא חלק מהמחשבה היהודית. הניסיון לראות בפעולה אנטי-הלכתית מעשה מקודש, או גם העמדות של בובר שרואות בהלכה איזה ניסיון של קיפאון או סירוס של הכוח המפחה של ההתנסות הדתית המיידית. כך שגם אלה הם לא
גם ההלכה היא לא מרכיב מוגדר וקשיח, אלא היא עצמה נתון שעומד לדיון בתוך ההגות היהודית הזאת. וכמו שהניסיון בקורס, ופה יש איזה מורה בקורס כזה, צריך מידה מסוימת של הצטנעות וענווה, והוא להציג את מכלול ההגויות היהודיות, כדי לאפשר לתלמידים, תלמידות, שמתמודדים עם השאלה הזאת, שיש להם עניין בשאלה הזאת, להראות, הנה, פרסנו בפניכם את אופציות ההגות היהודית לדורותיהן. אלה הניסיונות שנעשו בתוך המסורת הזאת, על העושר, על העימותים הפנימיים שלה, על המורכבות שלה, על האינטראקציה שלה עם העולם מסביבה, על ההתמודדות שלה עם שאלות היסטוריות גדולות. אני רוצה גם כהערה מאוד חשובה לשאלות של מבוא, להגיד שזה מאוד חשוב במבוא לומר מה לא עשינו. בכל מבוא יש מידה מסוימת של חטא לחומר שאותו הוא מציג. קודם כל הוא סלקטיבי. צריך לזכור, ויש מידה מסוימת של אשמה, אם נרצה, באקט המבואי. הנה, לא עסקנו, כשאני מסתכל על מה שעשינו במבוא, לא עסקנו למשל בדמות כמו אבן עזרא, שאין ספק שהוא הוגה מאוד חשוב, שהתפקיד והמרכיב של אסטרולוגיה ומדע, שהיצירה הפרשנית האדירה שלו, היא משמעותית מאוד. זו דמות ימי ביניים כבירה. לא עסקנו באופן שיטתי בחסידי אשכנז, למשל. עוד זרם של המיסטיקה היהודית בימי הביניים. אם אני מסתכל על החטאים שלנו, על החוסרים שלנו בהגות יהודית מודרנית, לא טיפלנו לא בהשל ולא בקפלן ולא באחרים. יש מרכיב מסוים של ברירות שמרצה עושה במבוא כזה, כשהניסיון הוא באמת לשאול מהם זרמים מרכזיים, מהם המהלכים המרכזיים, ואידך זיל גמור, בוא נמשיך את השיחה הזאת. מבוא הוא התחלה של שיחה. יש גם עוד עניין שהוא מאוד חשוב להדגיש בשאלה הזאת של מה זה מבוא. זה גם בהוגים שעסקנו בהם. לא הקפנו אותם, ברור. אם היינו רוצים, למשל, לעסוק בזוהר למלוא עומקו, זה שווה קורס, לא רק קורס, יש כאלה שיגידו זה שווה חיים של התעמקות, של עיון. האתגר של מבוא הוא לשאול האם אנחנו יכולים לזקק כמה שאפשר מתוך הוגה או מתוך זרם מסוים את המהלך המרכזי, את הליבה, או אם נרצה, מה היה הפרויקט, מה היו השאלות, באיזה עניינים ההוגה או הזרם הזה מנסה להתמודד, אבל צריך לזכור כמובן שזה ניסיון לחלץ איזה מהלך מרכזי מתוך הגות שהיא מאוד עשירה ומאוד מורכבת, וגם כמו שאני אומר בדברים שעסקנו בהם, אנחנו באיזשהו מובן רק התחלנו. אני רוצה לטפל באיזשהו מרכיב שהוא היה נראה בעיניי מרכזי, ולחזור אליו במעין מחשבות סיום של הקורס. היות וכמו שאמרתי, העמדה שלי לשאלה של מהי מחשבת ישראל לא תלויה באיזו הנחה דוגמטית, יש אל נשגב וכולי, או הלכה וכולי, היא תלויה במודעות או בתודעה של ההוגה או הזרם לנסות לברר לעצמה את הלב של שאלות הזהות היהודית, ההגותית הבסיסית. ומה שיאפיין את המסורת הזאת בהרבה מובנים שהיא מסורת פרשנית. דהיינו, היא לא נקבעת על ידי תכנים מסוימים, על ידי דוגמות מסוימות, אבל היות וההוגה הזה מנסה לברר לעצמו שאלות יסוד של הקיום היהודי ומשמעותו מבחינתו, הוא עושה את זה באמצעים פרשניים. כן? הגות יהודית היא בהרבה מובנים ניסיון להתמודד
עם עולם, עם מסורת, בתהליכים של שיחה מאוד מורכבת. ומה שיאפיין אותה, אם נרצה, כיהודית, זה העובדה שהיא עוסקת במאמץ פרשני כלפי העבר שלה. ובמשך הקורס, מלבד העיסוק שלנו בהוגים, מדי פעם עסקנו גם בנושא. לקחנו נושא מסוים, אם זה יכול להיות קאנון, או זה יכול להיות השפה הדתית, או זה יכול להיות שאלות של מהי אמונה, או יכולות להיות שאלות של האדם האידיאלי או האידיאל טיפוס. אני רוצה להקדיש קצת מחשבה למושג הפרשנות. כי בעצם ההגות היהודית היא פרויקט פרשני. ואחד הדברים המעניינים שמתחולל בהגות הזאת, זה שמתנסחת ומתפתחת באמצעים פרשניים. זה העובדה שמושג הפרשנות עצמו הוא חלק מהתהליך ההגותי שלה. אני רוצה להסביר ולהבין את זה לעומק. אני רוצה לדבר על שני רגעים פרשניים מאוד חשובים ששופכים אור על העניין הזה. ניקח את העולם של חז"ל. יש בו צמיחה של מדרש כז'אנר, והוא בנוי על רעיון מאוד עמוק, שהפרשן אינו כפוף לכוונת המחוקק. זאת אומרת, יש איזושהי עצמאות, הפריצה הפרשנית, אם נרצה, של העולם הזה. היא קשורה לזה שהאל, נותן התורה, נתן תורה, היא ביטוי באיזשהו מובן לרצונו הריבוני, זאת התגלות, אבל מאחר שהפרשן קיבל אותה, הוא לא קיבל אותה כטקסט שהוא מדיום של סמכות, כמשהו שמעביר לו איזו כוונה מסוימת של ריבון עליון, אלא זה טקסט, אם נרצה, מוסמך. דהיינו, מעכשיו והלאה זה בידיו לפרש. הפרשנות היא לא ניסיון לחלץ פשר סמכותי מתוך הטקסט, אלא הוא מפגש, יוצר בין הטקסט לפרשן שלו. כן? כשחכמים אומרים, זה קטע מאוד מפורסם, כשחכמים אומרים, לא בשמיים היא, כן? שנביא אינו רשאי לחדש, שההופעה של אלוהים, כשההופעה של אלוהים בבית המדרש, שאומר, לכך התכוונתי, אין לה תפקיד מכונן, אין לה תפקיד מכריע. כשיש זרם כזה בעולם של החכמים. מה שהם רוצים להגיד זה, תראו, המשמעות של הטקסט היא לא נשלטת על ידי הכוונה של מי שאמר אותו. הטקסט התוצר הפרשני של הטקסט הוא תוצר של שיחה בין כותב או דובר למקבל, לשומע, למפרש. אם אנחנו נתבונן בהגות היהודית בימי הביניים, ואנחנו רואים תמורות עצומות בתפיסה שלה, ניקח שני טקסטים כבירים, שני אולי טקסטים קנוניים של ימי הביניים, מורה נבוכים והזוהר. שניהם, מעבר לחידושים ולתמורות שהם מבצעים במחשבה היהודית, הם גם יוצרים תהליך פרשני מאוד חשוב, שהוא נוגע להבנה שלהם מהו הטקסט ומהו הפירוש. אני אסביר את העניין הזה. לוקחים חיבור כמו מורה נבוכים. והחיבור הזה אומר, תראו, כשאתם נפגשים עם ביטויים מגשימים של האלוהות, אתם צריכים להבין שיש לחיבור הזה פן נגלה, האופן שבו איזה רובד נגלה שמדבר בשפת בני אדם, ומצד שני יש לו פן נסתר, שצריך לחתור אליו באמצעים של פרשנות אלגורית
שתחשוף את המשמעות הפנימית שלו. ופה נוצר כלי עצום לקריאה מחודשת של הטקסט, ואתה אומר, הכלי הזה הוא אפשרי בגלל הראייה של התורה וההתגלות כדיבור פוליטי. פה אנחנו קשורים למהלך שהמקור שלו הוא כבר באפלטון, שבו בכל דיבור פוליטי בעצם אנחנו מדברים לקהל מרובד, לשני נמנים. יש את ההמון ויש את המשכיל. ולכן זה לא רק איזה מעשה כפייה מוזר של איזה אסטרטגיה פרשנית על טקסט. אתה אומר, טוב, זה אלגורי, צריך לקרוא את זה אלגוריה. לא, המעשה הזה עצמו הוא מעוגן בראייה יותר כוללת של מהי תורה. תורה, אם נרצה בהגדרה הזאת, היא אמצעי או כלי שבו מחוקק פונה לקהילה פוליטית שבמהותה היא מרובדת. והיא מרובדת בזה שאתה צריך באותו דיבור לדבר לשני קהלים שונים, כשהלחצים שמופנים על כל רובד בין הקהלים האלה הם שונים לחלוטין. הנמען פה הוא שונה. ולכן אתה צריך לקרוא את הטקסט באיזושהי כפילות. בואו נלך לתפיסה הפרשנית של היצירתית האדירה של חיבור כמו ספר הזוהר. הנה ניקח רגע מסוים שעמדנו עליו כאן. בספר הזוהר, ספר הזוהר מתחיל לקרוא את הפסוק הראשון, בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ. ואומר לך, תראה, הקונסטרוקציה של המשפט הזה, יש בה בעיה, בגלל שהנושא של המשפט לא קיים, לא כתוב, אלוהים ברא בראשית את השמיים ואת הארץ. הנושא נעלם פה. הנושא כאילו נסתר. המחולל של תהליך הבריאה, ההצלה, לא מצוי פה. אם נרצה, העין, הפסוק הראשון בא להגיד לנו, שאותו יסוד, אותו מרכיב באלוהות, שהוא הנושא האמיתי או הפנימי של המשפט הזה, הוא לא ניתן למבע. זה העין האלוהי, האין סוף, שאי אפשר ללכוד אותו בשם, בתואר, בתיאור, במילה. ולכן, מן העין הזה נאצלת הראשית, שהיא ספירה אחרת, חוכמה, נאצלת אלוהים שזה מידה מן המידות של מערכת האלוהות כולה. יש פה תהליך פרשני מאוד רדיקלי שבעצם הופך את הפסוק הזה מבפנים. ואתה נתקל ביצירתיות הפרשנית הזאת ואתה אומר, מה שבעצם מאפשר אותה בין היתר, זה תפיסה אחרת של התורה, שגם בה עסקנו. והיא שהתורה היא לא מסר לשוני, איזו התנסחות לשונית, מי כותב מקבל, מי כותב לקורא. היא בעצם מבע או גילוי מהותו של האל עצמו. משל למה הדבר דומה? זה כמו שהאל חשף בפנינו את זרועו, הראה בפנינו את פניו עם שרירי הפנים שלו שמביעים כל כך הרבה. התורה היא במהותה, היא לא מסר כתוב שניתן מהאל אל האדם, אלא היא חשיפת או גילום עצמותו של האל על תהליך ההצלה שלו, על גילוי של חייו הפנימיים. ברגע שאתה אומר את זה, ברגע שאתה מייצר תפיסה כזאת, אתה בעצם מאפשר מרחבים פרשניים חדשים שמקנים ליצירה הקבלית מומנטום יצירתי אדיר. זאת אומרת, כשאנחנו מסתכלים על המסורת המחשבה היהודית, ואני פה שוב באיזה שאלות מבוא, פותח נושא, הנה נושא אולי לקורס אדיר בפני עצמו. אנחנו אומרים, המסורת הזאת בעצם מתנהלת כתהליך פרשני.
וחלק מהרפלקסיה שהיא יוצאה, זה על המעשה הפרשני עצמו, על מהו הטקסט, מה היחס בין המפרש והטקסט. והתכנים הפרשניים, היצירתיים שהיא יוצרת, מתאפשרים הרבה פעמים בגלל שינויים מאוד עמוקים בהבנת מושג ההתגלות שלה ובהבנת תפיסת התורה. כשמסתכלים על כל המבנים הפרשניים האלה, על הנועזות שלהם, על היצירתיות שלהם, מגיעים למין, הייתי רוצה להגיד אולי כמה מחשבות לסיום על העניין הפרשני הזה. ניגש אחרי זה לשאלות אחרות שצריך לעסוק בהן לקראת סוף הקורס. אנחנו נתקלים באיזשהו, אם נרצה, מבנה פרדוקסלי. וזה קשור בעצם מושג הקנון, המושג של כתבי קודש, של טקסטים סמכותיים שאותם חוזרים ומפרשים בתהליך של יצירת הגות, מחשבה, פרקטיקה וכו'. מה זה קנון? מה זה טקסט סמכותי? לכאורה אתה אומר שלתת סמכות לטקסט, להגיד טקסט כזה צריך לפרש, ראוי לפרש, זה להגיד שלמשמעות שלו יש כוח, יש עוצמה, היא מחייבת, היא מקור להשראה, אבל יש לה עוצמה. אבל הרבה פעמים קנוניזציה היא לא מתן סמכות למשמעות, אלא היא שינוי במשמעות. אני רוצה להסביר את זה יותר לעומק. אולי ננסח, נרצה, איזה חוק בפיזיקה של הפרשנות. ככל שהטקסט הוא יותר קנוני, דהיינו בעל סמכות גבוהה יותר, כך המשמעות שלו היא פחות יציבה. אם אני מסתכל, היו אומרים לי, תגיד משהו על המסורת היהודית הפרשנית, איזה לקח פילוסופי או אתה יכול להוציא מהמסורת הזו. ורואים תופעה נורא מעניינת. אם הטקסט הוא מאוד סמכותי, המשמעות שלו נהיית יותר פתוחה. ויש לזה סיבות מאוד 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 עמוקות ומאוד מעניינות. Okay. הסיבה האחת היא סיבה, אם נרצה, פרגמטית. נניח שעכשיו אני המורה בתלמוד, ויש לי משנה שכלפיה אני מחויב, ויש איזושהי אפשרות שנראית לי אפשרות סבירה בקריאת המשנה הזאת, שהיא נראית לי לא מתקבלת על הדעת. מה אני עושה? היות ואני מחויב כלפי הטקסט הזה, אני אומר, בוא נפרש אותו כך שהוא יצא באופן מוצלח יותר. דהיינו, דווקא העובדה שהטקסט מחייב אותי, מגמישה את מרחב המשמעות שלו. אם זה היה טקסט שלא היה מחייב אותי, הייתי אומר, כן, זאת המשמעות שלו, אבל נראה לי שהיא לא התוצאה המשפטית הנכונה. אגב, הרעיון גם, שהטקסט הזה אמור לשאת את כל התשובות לשאלות שיינתנו, שהוא מקור לא אכזב לתשובות. הוא מוטען עליו, כזה מטען אדיר של ציפיות, שצריך להגמיש אותו עוד ועוד ועוד, כדי שהוא יעמוד בעומס הציפיות הפרשניות שמוטלות עליו. כן, המשנה אומרת ברגע מאוד מעניין של רפלקסיה הפרשנית, היא אומרת, הלכות שבת זה הררים התלויים בסערה. יש לנו המון הלכות ויש לנו פסוק אחד, לא תעשה כל מלאכה, או עוד כמה פסוקים, ועליהם צריך לתלות את כל הקורפוס הנורמטיבי הזה שנקרא שבת. בשביל זה אתה צריך להרחיב ולהגמיש את המשמעות של הטקסט עוד ועוד. אגב, טקסט קנוני גם מקבל משמעויות הרבה יותר גמישות מטקסטים אחרים, בין היתר, בגלל שאתה מטעין עליו טענה מאוד מעניינת שעולה בתולדות הפרשנות היהודית, והיא שככל שהטקסט יותר מקודש, אין בו שום ייתור, כל דבר בו הוא משמעותי, כן? אנחנו צריכים ללמוד מכל אות ואות שבו מסר, כן?
ואחד הטקסטים המאוד מעניינים במסורת היהודית על פרשנות, הטקסט של הקדמת הרמב"ן לתורה, לפירוש התורה, שהוא אומר לנו, התורה היא רצף של אותיות, שחלוקת האותיות האלה למילים, בראשית ברא אלוהים, היא דרך אחת לפרש את הטקסט, אבל היה יכול להיות עולם אפשרי שבו הטקסט הזה כתוב לנו לא בראשית ברא אלוהים, אלא בראש יתברא אלוהים. והוא אומר, איך אנחנו יודעים את זה? כי אנחנו יודעים שאנחנו מקפידים בכתיבה של התורה על חולם מלא או חולם חסר. האם אנחנו כותבים את האו עם וו או בלי וו. ולכאורה זה לא אמור לייצר שום הבדל סמנטי אם אתה כותב את זה בכתיב מלא או בחסר. אבל היות ואתה מקפיד על הטקסט, על כל אות שבו, ואתה אומר שלטקסט, הטקסט המקודש הזה, צריך להקפיד על כל אות ואות שבו. ברגע שככל שאתה מקפיד עליו יותר, ככל שהוא בעל מבנה סמכותי מוקפד, כך המשמעות שלו נהיית יותר ויותר נזילה. כי אתה שואל, רגע, אז מה האות הזאת? למה זה חולם מלא או חולם חסר? מה זה אמור להביע? ולמה אם נרצה אפילו, כן, יש לנו דרשה מאוד רדיקלית, שחוזרת ומהדהדת בתולדות הפרשנות היהודית, שאפילו כשכותבים ספר תורה ועושים תגים לאותיות, כן, יש הקפדה על איזה כתרים, איך כותבים את היוד הזאת למעלה, כן? וההקפדה הזאת אומרת, היות ואנחנו מקפידים לא רק על איזה אות תהיה, אלא על צורת האות. צורת האות גם מוסרת לנו מסר. כך שיש לנו תופעה, אם נרצה, מאוד מעניינת בתולדות הפרשנות. והיא שככל שהטקסט יותר קנוני, ככל שהמרכיבים שלו הם יותר סמכותיים, מוחלטים, קשיחים, כך המשמעות שלו היא יותר ויותר גמישה ורבת פנים. זאת תוצאה מובהקת מהתבוננות של התהליכים הפרשניים של עולם ההגות היהודית מייצרת. אגב, זה גם תוצאה נכונה, אם מסתכלים על מערכות בהקשרים אחרים, נסתכל מערכת כמו שיטות משפט, ואתה אומר לעצמך, לחוקה, אם ניקח שיטות משפט שיש בהן חוקה, ולחוקה יש מעמד משפטי יותר גבוה מחוק רגיל. בגלל שיש לה מעמד משפטי יותר גבוה, המשמעות של החוקה הזאת היא הרבה יותר גמישה. כל מי שלומד היסטוריה של פרשנות חוקתית במשפט, יודע איזה התגמשות של משמעות יש לחוקות. אגב, בהערת סוגריים, הערת צד, אנחנו צריכים לחשוב על כך שאחד התוצאות המעניינות של העובדה שככל שהטקסט הוא קנוני יותר, כך המשמעות שלו יותר גמישה ונזילה, זה שבעצם הטקסט הקנוני, הטקסט הסמכותי, מאיים על המסורת שנשענת עליו, כן? כי אפשר להגיד, רגע, המסורת הזאת באיזשהו מובן כל כך התרחקה מהפשר המיידי של הטקסט שעליה היא נשענת, שהחזרה אל הטקסט הסמכותי מאיימת על כל מסורות הפירוש שנסמכות עליו, ולכן בהרבה הקשרים, ואנחנו מכירים את זה מכל מיני דתות, כולל גם במובנים מסוים המסורת היהודית, גישה ישירה, לא מתווכת, אל הטקסט הקנוני אסורה, או לא ממליצים עליה. והרבה תנועות מהפכניות בעולם היהודי, ההשכלה, הציונות, היא הרבה פעמים חזרה אל התנ"ך באופן לא מתווך כדי לערער על המסורות שנשענות עליו. כך שמה רצינו להגיד בעצם בערעורים האלה על פרשנות? רצינו לומר, היות ואנחנו לא מתייחסים אל המחשבה היהודית כאל סט של דוגמות, אלא כאל מסורת פרשנית, יצירתית, שמה שמאפיין אותה, או הגבולות שלה, נהיים תחומים על ידי הניסיון של הפרשן ההוגה לברר את שאלות
את ההבנה העצמית היהודית שלו, כיהודי, מתוך שיחה עם מסורת העבר היהודית, אנחנו צריכים לעסוק בשאלה של מהי פרשנות, איך תהליך הפרשנות מתהווה, ואיזה תמורות, אם נרצה תמורות מסדר שני, יש כשאנחנו חושבים על מושג הפרשנות כשלעצמו, ומה הוא מחולל. אז הנה מחשבה אחת שעולה, אם נרצה נגיד, תגיד לנו מה זה כתבי קודש, כן? מה זה טקסט קנוני, מה זה טקסט מקודש. טקסט מקודש הוא אותו טקסט שבעצם אין לו משמעות חתוכה. שהיות והוא מקודש, המשמעות שלו הולכת ונפתחת ומתגמשת ומתרחבת. זה איזה מין תוצאה פרדוקסלית של המונח של הטקסט הקנוני המחייב.